במאבק ביוקר המחיה, רשתות השיווק דיווחו כי חברת דיפלומט, אחת היבואניות הגדולות, הודיעה כי לא תשלח להן מוצרים אם לא יאשרו את ההתייקרות של החברה בכמה מוצרים. ביניהם מילקה, אורה, עדן שולדרס וטונה סטארקיסט. בשבוע שעבר רשת שופרסל הודיעה שלא תיאתר לבקשה דיפלומט להעלאת מחירים, והיום הצטרפו אליה גם רשת מחסני השוק ורשת ויקטורי. יושב ראש שופרסל איציק אבר כהן נחקר ברשות התחרות במסגרת חקירת החשד לתיאום מחירים בענף המזון. אבר כהן נחקר כבר בנובמבר האחרון בעת שכיהן כמנכ"ל החברה, במקביל לפשיטה שנערכה על משרדי שופרסל ואיסוף חומרים. בתחילת החודש נחקרו בפעם השנייה גם ראשי שטראוס. מחבל פלסטיני מואשם בניסיון רצח. הפרקליטות הגישה כתב אישום נגד אחמן רשדן, פלסטיני בן 33, שניסה לרצוח תושב בני ברק ופצע אותו באורח קשה באמצעות מרצפת בטון בגשר הולכי רגל ליד גבעת שמואל בתחילת החודש. לפני התקיפה הנאשם השאיר מכתב לבני משפחתו וכותב כי עליו לחיות או למות בשל שנאת יהודים. התעללות בבעלי מוגבלויות. הפרקליטות הגישה לבית המשפט השלום בפתח תקווה 9 כתבי אישום נוספים נגד מטפלים במעון כפר בני ציון בראש העין בגין פגיעה בחסרי ישע. 9 נאשמים כי במסגרת עבודתם במעון נהגו להתעלל בחוסים בעלי מוגבלויות וצרכים מיוחדים שעליהם טיפולם מופקד. תקפו אותם ונמנעו מלדווח על התקיפות חוסים על ידי איש צוות אחר שלהן היו עדים. שלום לכם, ערב טוב, אנחנו עם תא הכתבים, מיד נעסוק בפרשת הסרסור בסוהרות, מיד נדבר עם עורכת הדין קרן ברק שמייצגת את הסוהרות, אבל תחילה אנחנו מתעסקים עם הפוליטיקה. אנחנו נמצאים קצת מעל חודש לקראת סגירת הרשימות. המערכת הפוליטית מנסה למקם את עצמה. עכשיו מה שנקרא שלב ההיערכויות, ההכנות לקראת סגירת הרשימות. היום היה זה תורה של חברת הכנסת מיכל שיר סגמן מתקווה חדשה להודיע על עזיבתה של המפלגה, תקווה חדשה, ולעבור למפלגה אחרת, לבית אחר, ליש עתיד, מפלגתו של ראש הממשלה, ובכך שיר סגמן עוברת מהליכוד, אז היא עזבה יחד עם גדעון סער, מקורב מאוד מאוד שלה, ביחסים של השניים היו, ידעו עליות וקשרים טובים, השניים האלו הלכו רבות יחד, והיום שיר למעשה מודיעה שהיא עוזבת אותו, אל יש עתיד. אנחנו רוצים לצרף אלינו עכשיו את אילה שי וזן, חברת כנסת לשעבר, יועצת אסטרטגית. שלום. שלום נדב, ערב טוב. ערב טוב, צריך לומר תקווה חדשה או שלא? כן, בהחלט, תקווה חדשה, יותר נכון כחול לבן התקווה החדשה, אבל באופן אישי בחרתי שלא להיכנס לכנסת לשלושה חודשים, אני לא מוצאת בזה טעם, אתה יודע, כשמתחילים דרך הולכים איתה קדימה, ובמקרה הזה אני עוסקת בעשייה פרטית וציבורית לאורך כל השנה האחרונה, וכאמור, אני לא רואה בזה טעם להיכנס כעת לכנסת לכמה חודשים. כן, אז את כאמור, אחרי ההודעה הזו של מיכל שיר, הודעת שאת מסירה את המועמדות שלך מהרשימה, את הבאה בתור להיכנס לכנסת, את אומרת שאת לא עושה את זה כי את לא רואה טעם בלהיכנס לתקופה כזו של בפגרת הבחירות לשלושה חודשים. גדעון סער יוצר איתך קשר, מדבר איתך, מנסה לשכנע שתעשי זאת? כן, ודאי, אנחנו לא מנסה לשכנע אותי, אנחנו בקשר רציף, אני וגדעון, וגם כמובן עם יפעת ויתר חברי המפלגה. זו החלטה שאני ידעתי מראש, שאם היא תגיע, זאת אומרת, אם היא תעמוד לפתחי, אז אותה אני אקבל, יש לי כיום לקוחות, יש לי משרד, יש לי עסק. זה לא דבר שאתה חותך באבחה, כאמור, לא בשביל תקופה שבה אין באמת אפשרות לעשות משהו משמעותי ומהותי בכנסת. אני כן מעריכה ומאחלת הצלחה למי שכן נכנס, כן. ולמי שכן בוחר לעשות עודת זאת. אני אישית לא במקום הזה. אילה, את הודעת שאת גם לא מתכוונת להתמודד לכנסת הבאה, לכנסת ה-25 ברשימה הזו, וזה נכון. בגלל העסק או בגלל שאת נכון. לא תומכת בחיבור הזה עם גנץ? אני מאוד תומכת בחיבור עם גנץ, אגב, אני תמכתי בו גם בעבר לפני שהוא קרה, אני חושבת שהחיבור הזה כיועצת אסטרטגית, אני יכולה להגיד לך שאני צריך לומר שזו איזושהי חזרה הביתה, כי מי שהביא אותך לחיים הפוליטיים זה בני גנץ עם חוסן לישראל. נכון, נכון, לחיים הפוליטיים הארציים, היינו שם גם כמה שנים קודם, אבל כן, בהחלט, אני חושבת שהחיבור הזה הוא נכון לשני הצדדים
גם מבחינתו של גדעון סער, בעצם זה מעביר אותו אל מעבר לקו, למקום שהוא בביטחה, הוא יודע שהוא יוכל לפעול גם בכנסת הבאה, וגם לבני גנץ, ודאי שזה חיבור נכון. אם עד שנעשה חיבור, אז דיברו רק על ביבי מול יאיר למעשה, עכשיו כשמדברים על כל מיני קונסטלציות, אז אומרים ביבי, יאיר ובני, זאת אומרת, עצם המעבר למקום, לדו ספרתי, הביא לכך שגם בני גנץ יכול להיכלל במשחק הזה, ולכן כן, אבל את יודעת, זה מדובר בדו ספרתי, אילה, מדובר בדו ספרתי מאוד נמוך, כי יום לאחר החיבור של גנץ וסער, הם הגיעו עם 13-14 מנדטים, והיום הם כבר נמצאים על 11 מנדטים, את יודעת, זה יכול עוד לרדת. ואז זאת אומרת, גדעון סער מבחינתו עשה בשכל, כי הנה עובר את אחוז החסימה, אבל לא רבים ייכנסו מטעם תקווה חדשה לכנסת הבאה. אתה יודע, אתה אומר דבר כזה לגבי בני גנץ, שהוא בערך יכול ללמד את כולנו מה זה לבוא מהסקרים שאני מזכירה לך, ערב הגשת הרשימות של הבחירות האחרונות, בני גנץ דשדש בין 2-3 מנדטים, כולם צעקו לו תעזוב, שלא תגרום לכך שהגוש יאבד מנדטים, ובסוף הוא טיפס והגיע לשמונה, הרבה יותר מאשר מפלגות שצפו להם בסקרים הרבה יותר. אז אתה יודע, אני מציעה להניח את הסקרים בצד, ולחכות לראות באמת איך התפתחו הדברים. יש בזה באמת הרבה מאוד משתנים, יש מפלגות שאנחנו לא יודעים, שכרגע הם בתוך המשחק, ואנחנו לא יודעים אם יישארו עד הסוף. בואו נחכה ונראה. טוב, בואו נחזור למיכל שיר. מה מביא אותה לעשות את הצעד הזה, לעבור ליש עתיד? את רצית לומר, מקודם אמרת, שלא רציתם שיהיה כאן קרב בין נתניהו ללפיד, אלא שגם גנץ ייכנס למשחק הזה. אז שיר למעשה עוזבת אתכם את הבית שלכם ועוברת ליריב, ליאיר לפיד. האמת שאני הופתעתי מאוד היום, לא עמדתי איתה בקשר ואני לא יודעת, אז לכן תצטרך נדב כנראה לשאול אותה מה גרם לה לעשות את הצעד. אני מכבדת אותה, מיכל שיר היא פרלמנטרית מעולה ומאוד רצינית, שעשתה עבודה רצינית, וגם היא עוברת למפלגה שהיא מאוד רצינית, היא חלק בעצם ממשלת השינוי, ולכן אני מאחלת לה בהצלחה. אני מניחה שאתה יודע, אישה בוגרת שיודעת מה היא עושה, ואיפה שהיא לא תהיה, שתצליח. יכול להיות שלפיד הבין שכך אולי הוא יוכל ויצליח גם להילחם בכם, במפלגה שלכם, שהוא יפרק, ימשוך אנשים מתקווה חדשה כחול הלבן, כחול לבן התקווה החדשה, ובכך יגיעו אליו, ואת יודעת, זה איזשהו משבר בסופו של דבר. לא הייתי קוראת לזה משבר, אפילו לא משברון. אנחנו כבר יודעים ולמודים את העובדה שבסוף מי שמביא את המנדטים הם ראשי המפלגות. לא משנה אם זה בני גנץ, אם זה גדעון סער, אם זה יאיר לפיד, או כמובן בנימין נתניהו. בסוף ראשי המפלגות הם אלה שמביאים. השאר זה חשוב אנשים רציניים, לא תמיד אגב אנשים מבינים את זה מספיק, שכן צריך בסוף, אתה מגיע לכנסת, אתה צריך אנשים שיעבדו, שיעבירו חוקים וישבו בוועדות ויעשו עבודה פרלמנטרית, זה נכון, אבל אם אנחנו מדברים על הבחירות, ואנחנו עוד אותו בפני בחירות, אני לא חושבת שבעבר כזה או אחר, של חבר כנסת כזה או אחר, מכובד וחרוץ ככל שיהיה, זה מה שיעשה את ההבדל. טוב, אילה שי וזן, כיום יועצת אסטרטגית, בעבר חברת כנסת, בעבר הלא רחוק גם מועמדת להיות חברת כנסת ברשימת תקווה חדשה, לפני כמה שעות. תקשיב נדב, אנחנו עדיין צעירים, אתה צעיר, אני צעירה, עוד הדרך גדולה וארוכה, מבחינתי זאת הייתה זכות גדולה להיות חברת כנסת, ואני בהחלט רואה את עצמי גם חוזרת לשם בעתיד. צריך לומר, עם צפירת הרגעה לכולם, תומכת בתקווה חדשה בכחול לבן. אילה שי וזן, תודה רבה לך. תודה לך. אנחנו ממשיכים עם הפוליטיקה, ואומרים שלום לחבר הכנסת רם שפע, עבודה, שלום. שלום, שלום, ערב טוב. המהלך הזה שחברת הכנסת מיכל שיר סגמן הפתיע אותך? כן. לא, לדעתי, אני לא עוסק בעניינים שלהם, אבל מאחל לה בהצלחה, בסך הכל. שותפה טובה הייתה לקואליציה, חברת כנסת מצוינת, זה הכל. אתה לא עוסק בעניינים שלהם, אבל נדמה ששבט ראש המפלגה שלך עוסקת בעניינים שלהם, כשהיא מציעה לחבר הכנסת מכחול לבן, לחבר הכנסת איתן גינזבורג, להגיע אליכם ולהצטרף אליכם, למפלגת העבודה. איתן גינזבורג, לא סוד, חברי הטוב, אני מעריך מאוד מאוד את היכולות הפרלמנטריות שלו, הוא יישאר בכחול לבן על תקווה חדשה, אני אשאר בעבודה, ואני בעיקר מקווה שהציבור שלנו יזכה לראות את שנינו משתפים פעולה ב-
בקואליציה הבאה שנקים. זה בעיקר הדבר הכי חשוב. כל השאר זה דברים קצת פחות. אבל אתה יודע, חברי כנסת שפע, מה זה אומר שמציעים לחברי כנסת אחרים, במפלגות אחרות, לחבור אליכם, לבוא להתמודד בפריימריז, לבוא להשתבט, לשבץ אותם ברשימה שלכם? אין מספיק אנשים טובים שמתמודדים? לדעתי 52, 3, שמתמודדים אולי על 7 מקומות ביום טוב? תראה איזה יופי. לשאלתך מה זה אומר? זה אומר שפה יש מפלגה דמוקרטית, לא רק מדברים על זה, אלא גם עושים את זה, וזה אומר שכמה שיותר אנשים מבחינתנו, הם מוזמנים לבוא ולהתמודד בפריימריז שלנו, כדי לנסות לזכות באמונו של הציבור, ואני מניח שחלק מהאנשים שנמצאים היום, היו בכחול לבן וחברו עכשיו לתקווה חדשה, שהם אנשי מרכז שמאל, שמאמינים בפתרון של שתי מדינות לשני עמים, שמאמינים בהרבה דברים שגדעון סער וזאב אלקין, איך נאמר בעדינות, לא ממש מאמינים. הייתה מחשבה שאולי חלקם הבינו שזה לא המקום בשבילם, אבל כל אחד עושה את הבחירות שלו, ושוב, הכי חשוב, זה שנקים פה עוד קואליציה ונמשיך בשינוי שהתחלנו בו, זה באמת מעל הכל בעיני. אבל אתה יודע, רם שפע, אתה מדבר יפה, אתה אומר, אנחנו מפלגה, אנחנו דמוקרטים, יש לצלנו פריימריז, כולם יכולים להגיע. בסוף, הבאה של חברי כנסת כאלו, של שמות, יכול לפגוע בך בסיכויים שלך להתברג ברשימה. חלום שלי ש... אני ואיתן גינזבורג, כן, שתף פעולה. לא, אני אומר ברצינות, זה לא הסיפור, וזה גם לא רלוונטי ולא קורה. מה שחשוב זה שיש לנו, נכון, יש לנו פריימריז עוד שבוע וקצת, וברור לגמרי שכל אחד מאיתנו רוצה להתברג וצמר את הרשימה כדי להמשיך את מה שהתחלנו לעשות. יש לנו סיעה בעיניי נפלאה, ואני כיושב ראש סיעה, עשיתי באמת השנה את כל המאמצים כדי שנעבוד ביחד בשותפות, לא במחנאות שאפיינה את העבודה במשך הרבה שנים, וגם שנהיה שותפים מאוד מאוד אגונים בקואליציה, אבל כאלה שעומדים על הערכים שלהם. אמרה פה אילה שי וזן, אתה יודע, ראשי המפלגות מביאים מנדטים, אבל גם צדקה ואמרה, בסוף יש אידיאולוגיה וערכים שצריך להילחם עליהם בכנסת, ואת זה עושים חברי וחברות הכנסת בוועדות ובמליאה. אז נראה לי שלא כדאי להתייחס בביטול למי הם חברי כנסת באותה מפלגות, בסוף הם שליחי הציבור שעובדים בשבילו כל היום. ונדמה שהשריון למזכ"ל מפלגת העבודה במקום ה-11, זה משהו שהפריע ליושבת ראש המפלגה שלך, מרב מיכאלי, שמזכ"ל מפלגה יכול להביא ערכים משלו, להיות חבר כנסת, להיות שותף. אז נכון, יש בחלק מהיופי של המפלגה הדמוקרטית שאנחנו נמצאים בה, יש גם איזונים ובלמים, ויש הרבה מנגנונים ליצור את זה. אני מאוד מקווה שגם את זה ביחד, כולנו ביחד, גם ערן חרמוני, גם הרב מיכאלי, גם אנחנו בסיעה, נדע להתלכד מאחורי המחנה שלנו, כי יש לנו כל כך הרבה עבודה חשובה לעשות, וכולם באמת מגיעים ממקום טוב כדי ליצור שינוי משמעותי בתוך המפלגה וגם כלפי חוץ. אז יש לנו עכשיו עוד, שוב, 10 מפריימריז, ואחרי זה בעיקר 3 חודשי עבודה מאוד מאומצת כדי להזכיר לציבור שהתקווה שהתחלנו בה חייבת להימשך, ולא להוריד את הראש, לא לחשוש מנתניהו, אלא לזכור שאנחנו אלה שיכולים לחזור ולהשאיר אותם באופוזיציה, כפי שאמרתי אתמול למאי גולן, שהזכירה לי את הסליחה, אבל את הגזענות שבה היא מנהלת את חייה כלפי החברה הערבית בישראל, אז תפקידנו זה לדאוג שהיא תישאר באופוזיציה. אתה אומר, אנחנו צריך אחרי הפריימריז להילחם כדי לחזור לשלטון, כדי להיות ממשלה. במי תתמכו לראשות הממשלה? בראש הממשלה הנוכחי לפיד? בבני גן שרוצה להחליף אותו? אין שג, אף אחד מאיתנו, בכנות, עוד לא עסק בשאלה הזאת. נראה לי ברור שכרגע יאיר לפיד הוא ראש הממשלה, ויש לו את ההזדמנות הטובה ביותר לעשות את זה, אבל מאוד, מאוד, מאוד מוקדם לדעת לאן הדברים התפתחו. קודם כל שהמפלגות התייצבו, שמרץ יבחרו להם יושב ראש, נראה מי יחבור למי בימין, ואז נבין את הסיטואציה. אז אם אתה מדבר על הפריימריז, עוד שבוע וקצת, צריך לומר, ביום שלישי, ב9 באוגוסט, עוד שבוע ויום יש לך להתכונן, ואני מדבר איתך עכשיו בערב יום ראשון, תחילת השבוע, ונשמע שאתה נמצא במקום מאוד פסטורלי, אני שומע אפילו ציפורים מצייצות שם, יש מצב שאתה כל כך בטוח בעצמך שהעבודה לפריימריז רגועה? בדיוק להפך. עצרתי את הרכב שלי, עצרנו פה את הרכב מחוץ לכנס שאנחנו ממש מגיעים אליו, עוד כמה דקות במושב בורגטה, וזה לא סוף הערב, אחרי זה נוסעים פה לקיבוץ גבעת ברנר, אל תדאג נדב,
לא נחים, לא רק בגלל הפריימריז, אלא כי זאת השליחות שלנו, אני כבר כמה שנים לא נח, אתה מוזמן לשאול את חבריי, משפחתי, אשתי וילדיי, נראה לי שהם יעידו על כך. חבר הכנסת רם שפע, כולנו, לא רק אני, כולנו כקבוצה. אתה מדבר תמיד על הקבוצה, זה אין ספק. חבר הכנסת רם שפע, עבודה, בהצלחה, נאחל בהצלחה, כמו שאנחנו מאחלים לכולם, בהצלחה. תודה רבה, ערב טוב, תודה רבה. ערב טוב. אנחנו עכשיו לעניינים המדיניים ולישיבת הממשלה היום. אומרים שלום להודיה קריש חזוני, כתבת מדינית מקור ראשון, שלום לך. שלום לך. ישיבת הממשלה היום, ועל הפרק הקמת שער הירדן, מוקד מרכז מסחרי בין ירדן לישראל, ואיך לא, כולם מדברים על היחסים בין הממשלה הנוכחית לבית המלוכה הירדני, לבין מה שהיה בעבר. כשראש ממשלה אחר היה כאן, בנימין נתניהו. כן, קודם כל, באמת הפרויקט הזה, המיזם הזה של שער הירדן, הוא ככה עתיק שנים כבר, דיברו עליו לראשונה בהסכם השלום, בשנות ה-90 עוד, וגם הוא עלה שוב, הוא אפילו תוקצב, כשסילבן שלום היה השר לפיתוח הנגב והגליל, זה נושא שככה יש, מאוד מנסים לקדם אותו, כל כמה שנים אולי, גם בעצם החלטה היום אמרה, בוא נעיץ אותו. אם הוא יקרה, יקרה, אבל כבר החליטו על קידומו לא מעט פעמים. כמו שראש הממשלה לפיד אמר היום, הנושא עלה השבוע שעבר בפגישה שלו עם עבדאללה בירדן. עכשיו באמת אחד מהדברים שהממשלה הזאת גם אצל בנט, גם אצל לפיד מתגאה בהם, היא העובדה שלעומת נתניהו, הם מחדשים את היחסים עם ירדן, להם יש יחסים טובים עם עבדאללה, היחסים בין עבדאללה ונתניהו היו לא משהו, ועכשיו יש יחסים יותר טובים, אבל תמיד צריך להסתכל על מה המחיר שישראל משלמת פה, כי גם בתקופה של בנט, אחרי הפריחה והפגישות, היה פה התקררות ביחסים בתקופת רמדאן, כשראש הממשלה הירדני בעצם ממש ככה הסית בצורה מאוד מאוד בוטה נגד כוחות הביטחון הישראלים, ואמר שהם מטמאים את ההר, את הר הבית, ודיבר עליהם בצורה מאוד קשה, והיה ככה איזו נסיגה ביחסים, ועכשיו אנחנו שוב בסטיז, והנה ישראל שוב נותנת ונותנת, ומקדמת מיזמים, ועושה דברים למען ירדן. עכשיו ברור שהשותפות עם ירדן היא חשובה, ובשביל הרבה אספקטים חשובים, אבל עוד פעם זה נראה שביחסי כך ותן האלה, יש לנו בשנים האחרונות את ירדן שהתעקשה לקחת את צופר ונעריים, שבכל הזדמנות מדברת ככה שרה בישראל, ואנחנו תמיד פותחים את ליבנו ונותנים להם מיני מיזמים שמטיבים איתם. כן, בואו נדבר על מה שלא היה עוד היה היום בישיבת הממשלה, היה רצון להביא את מינויו של השופט מני מזוז לתפקיד יושב ראש הוועדה למינויים, זה לא קרה היום, לא הביאו את זה, מה שאומר שעניין הרמטכ"ל, בחירת הרמטכ"ל מתעכבת בעוד קצת. אכן, בחירת הרמטכ"ל מתעכבת בעוד קצת, גנץ היה רוצה לראות את זה מקודם יותר, אבל זה לא קורה. זה היה היום בישיבת הממשלה, שנדבר גם היום על הקבינט. כן, בבקשה, בוודאי. אז בקבינט היום הוחלט לקזז 600 מיליון דולר מהכספים שישראל גובה עבור הרשות הפלסטינית. בעצם אנחנו מדברים על 21. מ-2018 עבר חוק בישראל שאומר שכל עוד הרשות הפלסטינית משלמת גמלאות, תמלוגים למחבלים, לטרוריסטים שרצחו ישראלים, וכמו שאנחנו יודעים, הגמלאות האלה שם יותר גדולות ככל שרוצחים יותר ישראלים, אז ישראל מקזזת להם מדי שנה מכספי המיסים שישראל גובה עבורם, את הסכום שהרש"פ העבירה לישראל. עכשיו, בעצם צריך לפי החוק לדון בזה בתחילת שנה, אנחנו עכשיו בסוף יולי, דנו היום בעברות של 21, ועל פי החוק הוא הוחלט, גילו שהרש"פ שמעבירה 600 מיליון שקלים ב-21 למחבלים ובני משפחותיהם, אבל, וישראל לפי החוק תקזז את זה ב-12 פעימות. עכשיו, קרה שם דבר מאוד מעניין, שר הבריאות ניצן הורוביץ לא הצביע על הקיזוז, ובעצם אמר, למה אנחנו עושים את כל הקיזוז הזה, כשחותנים להם הלוואות שמכסות את זה. עכשיו, מה שמדהים פה, זה שבעצם השר הורוביץ לכאורה חושף פה איזשהו תרגיל, שהמדינה בתשובתה לבגץ שהגיש ארגון פועלת, הכחישה שקורה, הכחישה שהיא מצד אחד, מרכזזת אבל מכסה על הקיזוזים האלה לכאורה הלוואות שהן די מענקים, ובעצם עוקפת ככה את החוק הישראלי עצמו, ופשוט כאילו השר הורוביץ אמר את זה פליין, כאילו בקבינט אמר,
אבל זה מה שאנחנו עושים, אז למה אנחנו משחקים את המשחק הזה? זה די מדהים, כי אם באמת מדובר בצעד שהוא גם על פי החוק, וגם ישראל חושבת שהוא גורם לרשות הפלסטינית פחות לייצר טרור, או להפחית את עידוד הטרור שמתקיים, אז אנחנו רואים שזה לא קורה. אז גם זה קרה היום, עוד היה קריש חזו, אני כתב את המדינית שלנו במקור ראשון. תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה לכם, להתראות. אנחנו מסיימים את החלק הזה שלנו, לא הולכים לשום מקום, אתם יודעים, כמו כל ערב, ומתעסקים בעניינים אחרים שהיו על החדשות שלנו היום, הנה.